גרט, אנחנו פה בסופרמרקט אחי, ואני לא רואה פה שום אוטובוס, אתה מוכן להתקין אותנו במה שקורה פה? איפה שהטרקטורונים פה מחכים. גרטי, תגיד לי, מתי אתה בא למעלון? למה אנחנו לא כל כך רוצים... אנחנו לא כל כך לא מצאנו את המקום, אתה יכול לבוא שנייה למעלון. אנחנו חיכינו שם בדיוק בתחנה כמו כולם. אתה לא אמרת לנו איפה לרדת, התקשרנו אליך, לא עלית, נכון? לא ענית. אנחנו רוצים שתבוא... למה לא ענית? אנחנו רוצים שתבוא, אנחנו רוצים לדבר איתך. אם לא, אנחנו נטוס לישראל, אנחנו נגיש תביעה לשטח המעופף. איפה האחריות, איפה המנהיגות פה, איפה אתה לוקח אותנו, מי אחראי עלינו? אנחנו לא יודעים כלום. גט לי, שמע טוב, שמע. אנחנו פה מתוסבכים, מתים, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו. כאשר מיד אם לנו תובר אותך, לא מבין אותך, כאשר אלינו כבר. חתן מטומטם אחד. גרטי, שמע טוב. אני רוצה שתבוא עכשיו למלון, מאוד לדבר איתך במלוא הדחוף. במלוא הדחוף אני לא מוכן, מה זה הדבר הזה? יש פה בדבר הזה יש פה תביעה, בדוק יש פה תביעה. מה זה הדבר הזה? מה זה השירות הזה? מה זה כבר? אני משתגע פה מול הקבלה. תבוא לפה מיד, אני צוחק איתך. מיד!